בשקט בשקט. שקל לשקל. נקים כאן, בהוד השרון, בית לבוגרים עם צרכים מיוחדים. אנשים שלצערנו החברה נוטה לשכוח. ולשכוח, אנחנו לא יכולים. הקרקע כבר שלנו, תודות לעיריית הוד השרון שהיא שותפה מלאה להקמת הבית. השכנים, כולם בעד. הילדים שלנו, הבוגרים שלנו, רק מחכים לכם. עכשיו הזמן של כל אחד ואחת מאיתנו לעשות מאמץ. לתת, לפתוח את היד ואת הלב, לבנות להם בית לחיים. בלעדיכם אין סיכוי שנצליח להקים בית עבורם. רק יחד, בכוחות משולבים, נצליח. לתרומות להקמת בית לחיים לבוגרי הוד השרון עם צרכים מיוחדים, היכנסו לאתר שלנו, בית לחיים, הוד השרון.